היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אז תקשיבו, הגיע הזמן מיכל לסדר את הארון, כי הוא נראה פשוט קטסטרופה. ועכשיו כולנו נמצאים בבית בגלל כל מה שקורה, אז אמרתי וואלה, זה יהיה רעיון ממש טוב להעביר את הזמן בסוף סוף לעשות את מה שאת צריכה לעשות 100 שנה. אז חברים, אני מקווה שאתם מעבירים את הזמן בכיף וחושבים חיובי, כי זה באמת הכי חשוב, שתישארו בבית וכל הזמן פשוט תהיו אופטימיים, כי יהיה טוב. ואם אין לכם רעיון מה אני אעשה היום, אז אולי תסדרו איתי את הארון. לכו לארון שלכם ופשוט תסדרו אותו. תכתבו לי בתגובות למטה מה אתם עושים עכשיו. אז זה הארון בגדים שלי, ועכשיו אתם תראו את הזוועה הגדולה. אומייגאד, מה זה הבלגן הזה? והרגע נפל לי בגד. ומה אתם חושבים, שזה הכל? לא, טן טן טן, מה זה הבלגן הזה? האמת שהחלק הזה נראה הכי סביר. אוקיי, זה נראה די בסדר. כן, אני אסון מעלך. אז אני אעשה ערימת בגדים שאני אתן אותה לתרומה, וערימת בגדים שאני אשמור לעצמי. וחברים, בבקשה, אם יש בגדים שאתם לא רוצים יותר, אז תתרמו אותם, אל תזרקו אותם. יש כל כך הרבה אנשים שישמחו לקבל את הבגדים שלכם. לתרום זה חשוב, תזכרו. מתחילים! וואו! ייי! אוי, ראיתם את הקרוקס שלי? כן, יש לי קרוקס. יאללה, בוא נתחיל. אז השלב הראשון שאני הולכת לעשות זה פשוט לקחת את כל הבגדים שלי ולזרוק אותם על המיטה. ואחרון, זהו, ייי. כעיקרון יש לי עוד בגדים בכביסה, אבל אני יודעת בפירוש שאני אלבש אותם, אז אין צורך להיפטר מהם. וואי! המכנסיים הסגולים האלו ממש מהממים, ואני לובשת אותם הרבה לאירועים, אז ברור שאני אשמור אותם. זאת חולצה שצופה בשם שיר הביאה לי, ואני ממש אוהבת אותה, אז ברור שאני אשמור. החולצה הזאת קניתי ברוסיה, אם אני זוכרת, ואני ממש אוהבת אותה, היא די חדשה, אז אני אשמור אותה. אז את זה האמת שלא כל כך לבשתי, אבל אני ממש אוהבת כזה לקשור את זה סביב המותניים. מסע ישראלי! נראה לי הגיע הזמן להיפרד מזה. היית לי לזיכרון ישן. וואלה, עדיין לא לבשתי את החולצה הזאת, אבל אני כן חושבת שאני אלבש אותה מתישהו. פעם היא הייתה לבנה ועכשיו כבר לא כל כך, אבל עדיין אני לא נפרדת ממנה. די אהבתי, יש עליה ניטים כאלה מגניבים, אבל אני די מיציתי אותה, אז אני אתרום אותה. המרץ' הוורוד שלי, ברור שאני אשמור אותו. אם אתם גם רוצים לרכוש, אז קישור בתיבת מידע למטה. ויש גם בלבן וצהוב. הסוודר הצהוב הזה שאני ממש אוהבת אותו, אבל יש פה חור קטן ואין לי כוח לתפור. אז להתראות. הג'קט הזה אני לא לובשת, אז לתרומה. החולצה הזאת אני כן אלבש. זאת חולצה שדי מיציתי, אז ביוש. חברים, זאת החולצה שמופיעה בתמונת פרופיל שלי ביוטיוב, והאמת שכן, מיציתי אותה גם, אז להתראות. זאת שמלה ממש מגניבה שעדיין לא לבשתי. ברור שאני אשמור את זה, כי אני יודעת שאני אלבש את זה כנראה בקיץ. זאת חולצה שחרשתי לה על החיים והגיע הזמן להיפרד ממנה. פעם אהבתי אותה, היום כבר לא, אז להתראות. איך אפשר להיפרד מהדבר הזה? פשוט לא נפרדים מזה. זה עדיין לא לבשתי, אבל אני בטוחה שאני מתישהו אלבש את זה. עדיין עם טיקט. זה ג'ינסים קרעים, והאמת שזה לא כל כך מחמיא לי, אז אני אתרום את זה. אפילו שנולדתי בשנות ה-90, אני עדיין אפרד ממנה, כי נמאס לי ממנה. זאת חולצה שהיא פשוט אהבת חיי, אז זה הולך להישאר. הסוואטשרט הזה הוא חדש, ואני חולה עליו, אז אני אשאיר אותו. החולצה הזאת בקושי לבשתי, והאמת שאני לא חושבת שאני אלבש אותה יותר. המכנסיים הנוחים האהובים עליי נשארים. ממש אהבתי אותה, אבל אני בכל זאת אתרום אותה. אותה די מיציתי, אז אני גם אתרום אותה. המרץ של אדלין, יוטיוברית שאני אוהבת, ברור שאני שומרת. פעם ממש אהבתי אותה, וזהו, אני כבר לא לובשת אותה, אז אני אתרום אותה. אני סופר אוהבת את הטייץ הזה, אני אשאיר אותו. אני תמיד משתמשת בשורט הזה לקיץ בתור פיג'מה, אבל אני חושבת שהגיע הזמן לתרום. פעם אהבתי את החולצה הזאת, היום כבר לא, אז להתראות. אני כבר לא אוהבת את החולצה הזאת, אז ביוש. אני מתלבטת אם לשמור את זה או לא. אני אשמור את זה. בחורף הזה לא לבשתי אותה בכלל, אז כנראה שזה
זה אומר שאני צריכה להגיד לה ביי. קנה לגביה, להתראות. החולצה הזאת פעם אהבתי, היום אני לא, זהו, ביי. אימאלה, כמה חרשתי על זה בחורף, זה מרץ של היוטיוברית הכי אהובה עליי, אלישה מרי. ברור שאני שומרת? וואו, כמה שלבשתי אותה, אתם לא מבינים, להתראות לך. פעם המכנסיים האלו היו הסטייל שלי, אבל היום להתראות. זה עוד מרץ של אלישה שעדיין לא לבשתי אותו, אבל אני יודעת שאני אלבש, אז... טוב, אז המכנסיים האלו ממש התלבטתי אם לשמור, בגלל שאני בקושי לובשת אותם, אבל אחרי התייעצות עם אלרום החלטתי כן לשמור. שרופה על הטייץ הזה, וכמובן שהוא יישאר. הבד הזה לא מחמיא לי כל כך, אז אני פשוט אתרום את זה. מי שעוקב אחריי באינסטגרם יודע כמה שאני אוהבת את זה, אז כן, אני אשמור. זה סוודר אחד האהובים עליי, אבל הוא כל כך לא מחמיא לי, אז אני אביא זה למישהו אחר. זה סוודר שגם לא כל כך מחמיא לי, אז אני אתרום אותו. שומרת, השורט האהוב עליי שומרת, חולה על זה, שומרת. זה יותר מדי מחמם בשבילי, אז אני אפרד מזה. אני ממש אוהבת את המשפט, אבל אני בכל זאת אתרום את זה. גם זה מרץ של אדלין היוטיוברית, אז ברור שאני אשמור. אני ממש אוהבת את המכנסיים האלו, אז כמובן שהם לא ילכו ממני. השורט הזה בקושי לבשתי, אני חושבת שאני אתרום אותו. המכנסיים האלו אלו פשוט לא לבשתי והם כל כך חדשים, אז מישהו אחר ייהנה מזה. יש לי את הסוודר הזה, נראה לי מהחטיבה, אני הולכת לתרום אותו. אין סיכוי שאני אפרד מזה. שומרת! שומרת! מי שעוקב אחריי בטיקטוק יודע כמה שאני אוהבת את זה, אז אני אשמור. אני לא לובשת חציות, אז אני אתרום את זה. וואלה, אני אשמור את זה רק בשביל הספורט, שאני לא עושה דרך אגב. ביי! ביי! שומרת! חלק מכם יגידו שזה נראה כמו סוודר של סבתא, אבל בעיניי זה מושלם, אז זה יישאר. יש לי את המכנסיים האלו, נראה לי מהתיכון, ופשוט לאחרונה לא לבשתי אותם, אז ביוש. הסוואטשרט של יוטיוב, ברור ששומרת. הג'ינס הזה מהמם, אז אני אשמור אותו. זה כבר פחות הסטייל שלי, אז אני אתן את זה למישהו אחר. תקשיבו שאני חולה על הסוואטשרט הזה, אז אני אשמור אותו. שמתם לב כמה פעמים אמרתי חולה? אני לא חולה. וחמודי, ואני אשמור את זה. אוהבת, לובשת, שומרת. חורשת על זה, שומרת את זה. מתה על זה, שומרת. יש לי שני ג'ינסים שחורים, ותכלס אני לא צריכה שתיים. זה שעולה עליי אני אשמור, וזה שלא אני אתרום. אחד הטייצים האהובים עליי, אני אשמור אותו. יש פה סט פיג'מה בצבע כחול, שהאמת שהוא סופר חמוד ומחמם, אבל המכנסיים כבר לא עולים עליי, אז אני אתרום. אשמור את זה? ממש אהבתי אותו, אבל הוא כבר לא עולה עליי, ואני סתם שומרת אותו בארון, אז הגיע הזמן לא לשמור אותו יותר. זה נגיד אין לי מושג למה יש לי בארון, אז ביוש. זאת שמלה חדשה שעוד לא לבשתי, אבל אני חושבת שאני אלבש את זה כזה לאירוע משפחתי. אני לא יודעת. יאללה, נשמור אותו לחורף. יהיה זמן להיפרד ממך, היית לי כאחות. I will keep this shirt, little girl. I need to say goodbye, little girl. וואלה, זה מתאים לחגים, אני אשמור. טוב, זאת חולצה סופר מיוחדת כזאת ומגניבה ולהתראות. בעד שום און שבעולם אני לא נפטרת מה... סוואטשרט יוטיוב הזה. לא לובשת, לא שומרת. לבשתי אותם הרבה, אבל בדיעבד אני מבינה שהם לא מחמיאים לי, אז ביי. הני, זה הזמן שלך ללכת. זה כבר די קטן עליי, למרות שזה מגניב, אבל פחות הקטע שלי כבר. זה הבד הכי מעצבן ביקום. אני אשמור את זה בשביל צילומים. השורט הזה כבר יותר מדי שורט בשבילי, אז ביי. גם לא משהו שאני אלבש היום, אז כן. בוא נעשה מריח טוב הטייץ הזה. אני אשמור אותו. המכנסיים האלו לא מחמיאים לי, אני לא יודעת למה לבשתי אותם, ביוש. יש פה וואנזי, זה נראה כמו דרקון. אני לא לובשת אותו, אני אתרום אותו. הבד שזה גם מעצבן, אבל זה כן מגניב, אז אני אשמור את זה גם לצילומים. אריאנה גרנדה, אהבת חיי, לא נפרדת מזה. כל כך קטן עליי, ואני שמרתי אותו כל כך הרבה זמן בארון, כי אמרתי, היי, יום אחד זה יעלה עליי, גרל. זה לא. תתרמי. זה שורט שאני ממש אוהבת, יש בו כיסים, אז אני אשמור אותו. זה סוואטשרט מאוד טהור, ונראה לי הבנתם למה, אז שומרת. זה נראה לי יש לי מכיתה י"ב, ופתאום זה חזר לאופנה, אבל לא אכפת לי, אני אלבש את זה גם אם זה לא יהיה באופנה. אלא זה חמודי ככה בערב חג, שומרת. אני לא אוהבת את הבד של החולצה הזאת, אז תורמת. חולצה לספורט, שומרת. שאני הכי אוהבת להופיע בה בהופעות, אז שומרת. זה מאם ג'ינס עם קרעים, ועדיין לא לבש
לבשתי אותו, לא יודעת למה, אני אתחיל ללבוש אותו. אלו מכנסיים שהייתי לובשת שנים ופתאום הפסקתי, זה טיפה גדול עליי, אז אני אתרום את זה. הנה עוד סקיני ג'ינס שאני שומרת במשך כל כך הרבה זמן בארון, וזה לא יעלה עליי כי זה כל כך קטן עליי, אז יאללה לתרום. זאת חולצה שממש מתאימה לפגישות, מצד שני אני לא אוהבת את הבד שלה, אז ביי. אני שרופה על הג'ינס הזה בקיץ, שומרת. אז יש לי שניים כאלה, זה במידה שלי, לא במידה שלי, אני אתרום, אני כבר לא לובשת אותה, אז אני אביא למישהו אחר. החולצה של אלין, אני ממש אוהבת, אני שומרת. סוואטשרט ממש נוח, אני אשמור אותו. זה בול אותו דבר, כמו הקודם, רק בלבן, אני אשמור. זה ממש אהבתי, אבל זה די קטן עליי, אז אני אתרום. זה אחד הפיסים המגניבים בארון שלי, אז אני אשמור. יש לי את המכנסיים הצבעיים שאני ממש אוהבת, ואני אשאיר את כולם. כן, אני יודעת שחרשתי להם על החיים, אבל אני פשוט כל כך מאוהבת בסטייל הזה. יש לי גם כמה חדשים שבקושי לבשתי אותם. הבעיה שהם טיפה קטנים עליי, בגלל זה לבשתי אותם קצת, אבל לא יכולה להיפטר מהם, אני אשמור אותם למקרה ויום אחד אני אעלה על זה. כן, אני יודעת שזה לא חכם, אבל מה אני אעשה? זה האוברול האהוב עליי, אני לא הולכת להיפטר ממנו. שומרת, שומרת. יואו, זה אוברול שפעם ממש אהבתי והייתי לובשת אותו מלא, אבל הוא כבר קטן עליי. להתראות! השורט הזה יותר מדי שורט עליי, אז אני אתרום. הג'ינס הזה צמוד מדי ונמוך, ואני לא כל כך אוהבת גזרה נמוכה, אז להתראות. שומרת! פיג'מה לקיץ שומרת. אני אשמור. טוב, אתם יודעים כמה שאני חולה על צבעי, שומרת. יש לי אוברול ג'ינס שכן עולה עליי ויש לו קרעים. אני אשמור אותו. המעיל הזה ממש חדש, אני אשמור אותו. המכנסיים האהובים עליי ללבוש בבית, שומרת. שריג עם צווארון, אני אשמור אותו. טוב, בגדים טרמיים זה משהו שחובה בקיץ, בחורף. כרגע אני אשמור את זה. הג'קט ג'ינס הזה הוא לא הסטייל שלי, אני אתרום אותו. הבגדים של מיכל הקטנה, ברור שאני שומרת. אין, אני כבר צריכה לעשות סרטון איתה, מסכנה, מחכה לי. פיג'מה לקיץ. המרץ של אורן חברתי שומרת. יאללה, תורמת. תורמת. אני אשאיר אותה. אני לא יכולה לעזוב את החולצה הזאת, אפילו שהיא ממש לא נראית טוב עליי. זה סופר מריו! אני חושבת שפשוט מה שאני אעשה זה אני אעצב אותה מחדש, שאומרת... אלו מכנסיים שאני ממש אוהבת ללבוש אותם בהופעות, וזה בא עם סט של ג'קט. אז אני אשמור. מכנסיים לבנים חדשים שאני אשמור למקרה ואחרים יתלכלכו לי. החולצה הזאת חמודה, אבל הבד שלה פשוט מעצבן ולא מחמיא על הגוף, אז ביוש! אוקיי, לשמור, לתרום, לא יודעת, שומרת. אני בקושי לובשת את הג'קט הזה, אבל הוא פשוט כזה מתאים לצילומים, דברים כאלה. טוב, אל תשפטו אותי, המכנסיים האלה נראים מזעזע, אני יודעת. זה הפיג'מה שלי בקיץ, ביי! אני ממש אוהבת ללבוש את האוברול הזה בקיץ, אז שלום! לי אתם מצליחים להבין שזה פיג'מה. שומרת לקיץ, שומרת לים, שומרת. כן, זה די דומה לקודם, שומרת. הסוואטשרט הטלף האהוב עליי, שומרת. ברור ששומרת. המעיל הצהוב הזה שאני חולה עליו, שומרת. שומרת, שומרת. יום הלוחמת 2016, שומרת. קרבולית של בטמן, ברור ששומרת. יש לי פה דרייפיט מהצבא ודרייפיט מהאוניברסיטה, ברור שאני שומרת. ויש פה כל מיני חולצות דרייפיט שאותן אני לא אשמור, כי כמה חולצות דרייפיט בן אדם צריך? ואחרון חביב, זו גופייה שלבשתי מלא לאירועים חגיגים. אני כבר לא כל כך מתה על גופיות, אז צ'או! הג'קט הזה, אני שרופה על אימא שלו, אני משאירה אותו. מה זאת השמלה הזאת? למה אף פעם לא לבשתי אותה? ולמה אני גם יודעת שאני לא אלבש אותה, אז לתרומה. היא יותר מדי ארוכה, אני לא חושבת שאני אלבש אותה שוב, לתרומה. זה מעיל שאני כל כך אוהבת בחורף, הוא כל כך מחמם מבפנים, שומרת. הג'קט הכי אהוב עליי שניקיטה בחר לי והוא עשה בחירה כזאת טובה, זה נראה לי ברור שאני שומרת את זה. ג'קט ג'ינס רגיל, חמוד, אני אשיר. נראה לי לבשתי אותה פעם אחת והיא לא הייתה לי נוחה, אז ביי ביי מאמי. הג'קט האדום הזה הוא מחויית ומגניב, אני אשאיר אותו. אני אשאיר. היא ארוכה כזאת והיא סופר מחמיאה. שומרת. אהבת חיי אתה. יש לי אותו כל כך הרבה זמן ואני הולכת להשאיר אותו למלא זמן. לא לובשת וגם לא אלבש, אז ביי הני!
אני אשמור. זה לא הסטייל שלי, אבל אני שומרת אותו רק בשביל כאילו אירועים שצריך להיראות חשוב. המעיל הזה פשוט טוב לחורף, אני אשאיר אותו. את השמלה אני אשאיר, וגם את הג'קט הזה אני ממש אוהבת. ג'קט שחור, מגניב, רוקיסטי, אני נשמעת כמו סבתא שלי. הנה מעיל שלא לבשתי כל החורף, הוא ענק, ואני גם לא הולכת ללבוש אותו, אז לתרומוש! נשמור וסיימנו! ייי! היי בובה, זה הזמן לקפל את הכל, זאת הערימה שלי וזאת הערימה של התרומה. אז סיימתי לקפל את כל הבגדים שאני הולכת לתרום, יש פה בסך הכל 75 בגדים. טאדה, שתי שקיות מוכנות לתרומה, ייי! אז אלו כל הבגדים שלי, אני יודעת שזה נראה מבולגן. עשיתי מיון של כל הבגדים, בגדי קיץ, בגדי חורף, ועשיתי ערימות לפי קטגוריות, אז עכשיו אני אקפל את זה. אז הארון סוף סוף מסודר. כל החלק הזה זה בגדי חורף. פה זה כל הסוואטשרטים, פה זה כל הסוודרים, פה זה כל הג'ינסים, ופה זה כל המכנסיים הרגילים. פה זה כל המכנסיים הנוחים, ופה זה כל הטייצים. ואז יש לנו את החלק שפה. זה פשוט כל בגדי הקיץ. וגם פה למעלה. אלו בגדים חגיגיים, ואלו בגדים פשוטים, ואלו ג'ינסים, ופה פיג'מות. תראו, כבר חשוך בחוץ. אימאלה, כמה שעות סידרתי את הארון, אומייגאד. התחלתי נראה לי ב-2 בצהריים, שעה כבר 8:23. וואט? האמת, כשקיפלתי את כל הבגדים, גיליתי שיש עוד כל כך הרבה בגדים שאני יכולה לתרום, ואני חושבת שיכולתי להגיע ל-100 בגדים, אבל אוקיי, לאט לאט. אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים שאני מארגנת את הארון בגדים שלי, אז אני עושה מלא כאלה בערוץ ולוגים שלי, אז פשוט לכו, הקישור בתיבת מידע למטה. אגב, הגעתי למסקנה שיש לי יותר מדי בגדים, ובן אדם לא צריך כל כך הרבה בגדים. תחשבו על זה שבזמן הזה זה יכול להיות גם אחלה סדר לפסח, אז נצלו את הזמן שיש לכם לטובה. אם הגעתם עד לפה, אני אשמח תתנו לייק על הסרטון ותגיבו למטה בלגן שלם. אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. זהו, אני מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי!